סאול 2007, קרח ענק, בו מדי יום עוברים עשרות מיליוני בני אדם ברשת מתוחכמת של גורדי שחקים, כבישים, רכבת תחתית ומיטב הטכנולוגיה המתקדמת בעולם. סאול היא גם ביתן של עשרות אלפי מנשין, נשים המתקשרות עם אלים ורוחות המתים במטרה לרפא, לנבא את העתיד ולפתור בעיות אישיות. התופעה הדתית הזאת, המכונה שמניזם, מתבטאת בשיאה בטקס מתמשך בשם קוט. במהלך האירוע הצבעוני, אלים ורוחות רבים מוזמנים להיכנס לגופה של המנשין, להשתעשע בשירה, ריקוד ואכילה, ובתמורה לסייע לה בפתרון בעיות האנשים אותם היא משרתת. בטקס ובפעילותן השוטפת משתמשות המנשין באביזרי פולחן רבים. התלבושות אותן הן מחליפות לעשרות במהלך הריקוד מסמלות כל אחת אל או רוח שונה. המניפות והציורים מייצגים את הישויות אימן הן מתקשרות. כלי הנשק משעשעים את רוחותיהם של גנרלים היסטוריים המתגעגעים לאחר מותם לטעם הקרב, והדגלים הצבעוניים משמשים לניבוי העתיד. בעידן של צריכת יתר, מיתוג ושיווק עברו רוב המנשין מייצור עצמי או רכישה ישירה מאמנים מקומיים לרכישה מרוכזת בחנויות המתמחות בצרכי הדת. סוחרי האומנות העממית, המתווכים בין יצרני אביזרי הפולחן לבין המנשין, הפכו ליודעי דבר, למובילי טרנדים בשוק השמניזם הקוריאני, ליועצי תפורה ולמעצבי דמויות האלים והרוחות. החנויות הפופולריות ביותר הפכו למוקד עלייה לרגל של מנשין הגרות מחוץ לעיר ולמקום מפגש של העוסקות בדבר, מקום ניטרלי מפעילות דתית ממשית בו הן יכולות להחליף דעות וללמוד זו מזו על עולמו החומרי של התחום. ובסופו של יום שוק שכזה חוזרות המנשין לעבודתן עשירות במגוון אביזרים, חפצים וידע. האלים והרוחות מעריכים את הפינוק בבגד, פסל או תמונה חדשה למקדש. את שמחתם במנחות יביעו כאשר המנשין תבקש שוב את עזרתם.